ואני רוצה לכבד את הרב נוסבכר. תראו, אחד האתגרים הגדולים ביותר, הרב שטראוס, אם אפשר להישאר. יישר כוח. אחד האתגרים הגדולים ביותר זה לדרשן לדבר אחרי שדיברו 7-8 אנשים לפניך שכבר עייפים, זה לילה, בחוץ, ילדים, נגמר האוכל, אתגר לא פשוט. צריכים באמת סייעתא דשמיא עכשיו, שבאמת אני אצליח לרתק, צריכים שיהיה קצר ושיהיה מעניין. אני רוצה לספר לכם על דמות מסוימת, שכולם פה מכירים אותה, אין אחד שלא מכיר את הדמות הזאת, אין אדם חרדי בעולם שלא מכיר את הדמות הזאת, אפילו הייתי אומר אין אדם דתי בעולם שלא מכיר את הדמות הזאת, ואם הוא לא מכיר, סימן שהוא כנראה לא דתי או לא חרדי. ואף על פי כן, אני לא אגלה לכם את השם עד הסוף, ויכול להיות שלא תדעו עד הסוף. ואף על פי כן, אני בהתחייבות כולכם מכירים אותו. אני אספר את הסיפור חיים שלו. ומי שינחש תוך כדי, לכן אמרתי לרב שטראוס להישאר, כי יש לי הרגשה שהוא יעלה על זה ראשון, אז יוכל להגיד בסוף שהוא ידע. וניקח מזה מוסר השכל לכל החיים. זוג הורים, צעירים, יצאו מהבית חולים עם הרך הנולד. סיפור אמיתי, כל מה שאני מספר לכם. הם נוסעים הביתה, הילד בן כמה ימים, עוד אין לו שם, ולא עלינו ולא על אף אחד. מסעית סטתה מהדרך, נכנסה בהם חזיתית, ולא עלינו ולא על אף אחד, שני ההורים נפטרו. והילד נשאר יתום מאב ומאם. אין לו אף אחד. לבד התינוק שרד. מי שאימץ אותו זה סבא שלו. סבא שלו אימץ אותו. הילד הזה התגלה ככישרון בלתי רגיל. כישרון על. מכל הבחינות. לא רק זה, היה ארגון שדואג ליתומים, ראש ישיבה אחד גדול מאוד, שהוא גם כן קירב אותו, והביא אותו לתוך הישיבה שלו, והוא התגלה שם כאחד העילויים, אבל לא העילוי הכי גדול, היו יותר ממנו. הוא היה יחסית קטן, לעומת העילויים שהיו שם. ישיבה שהייתה מאוד מפורסמת בזמנו, ישיבה, אני לא אגיד את השם של הישיבה, אבל הישיבה הייתה בטבריה, ואף על פי כן אני אומר לכם שכולכם מכירים אותו. הילד הזה גדל, אין לי מושג מי נתן לו את השם, אבל נקרא לו הרב יוד. כנראה שסבא שלו נתן לו את השם בברית, ההורים שלו לא היו בברית. הילד הזה גדל והתחתן. הילד הזה, לא רק שלא היה לו צלקות, לא היו לו חסכים, הוא גדל ופרח להיות אחד מגדולי עולם. עד שאותו ראש ישיבה, שהוא ראה את הכישרון, אפילו שהוא לא היה מגדולי התלמידים בישיבה, הוא היה עילוי, הוא היה בעל קישרם, היו לו את כל המסביב, אבל הוא גדל להיות ראש ישיבה בעצמו, פוסק הלכות, שמפורסם בכל העולם כולו, לא רק בארץ ישראל, בכל העולם כולו היה מפורסם. הוא עשה גם בקירוב, החזיר אנשים בתשובה. ואף על פי כן, כולכם אמרתי לכם, מכירים אותו. הבן אדם הזה, הוא התחתן. והיו לו, כמדומני, 11 ילדים. בלי עין הרע. אבל לא עלינו ולא על אף אחד, הילד הזה, לא רק שהוא עבר קשיים בחיים שלו, שהוא איבד את ההורים, הוא איבד גם את כל הילדים. בכל מיני נסיבות טרגיים חוץ מאחד. לא רק זה, שהילד שלו, אחד מהילדים שלו, בין האחרונים,
היה לו מוות כזה שלא יהיה לאף אחד בחיים כזה מוות. מוות כזה שהבן שלו נפל לתוך יורה רותחת ולא נשאר ממנו כלום. נימוח! חוץ מחתיכה קטנה. עכשיו כבר אני מאמין שהרוב יודעים, כמובן אני קצת שיניתי את הפרטים. כמובן לא תאונת דרכים ולא בדיוק באותו זמן הם מתו. אבל הגמורה בקידושין שלמדתם השנה על רבי יוחנן, נכון? שכבר חלק עלו על זה. רבי יוחנן האמורא הגדול, אתם יודעים איזה חיים קשים היו לו? איזה חיים קשים היו לו. כל מה שאמרתי לכם זה נכון, אולי לא תאונת דרכים, אבל כשאימא שלו התעברה, אבא שלו נפטר. כשאימא שלו ילדה, אימא שלו מתה. כתוב בירושלמי במעשרות שמה, סבא שלו אימץ אותו. הוא היה בישיבה של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא כבר ראה בו, הוא אמר זה הולך להיות מורה הוראה בישראל, כי הוא שמר על הפה פה נקי. במקום להגיד, בהמה הטמאה, הוא אמר אשר איננה טהורה. הוא אמר זה עתיד להיות מורה הוראה בישראל. הוא איבד את 10 ילדים, היה לו בן אחד שם, הרב ניסים גויין כותב, יש שם אית דאמרי שהבן שלו 11, שהוא שלח אותו לבבל, קראו לו רב מתנה, אולי קראו לו מתנה, נתן אותו מתנה. היו לו חיים קשים, חיים קשים מאוד. הוא החזיר בתשובה, אמרנו את ריש לוקיש כמובן, כידוע הגמרא אומרת. ועוד ועוד, היה לו, הוא למד שם בטבריה, הפך להיות מלך. ולא רק זה, באמת שהוא ירש נכסים מהאביב. הוא ירש המון נכסים. קיבל קרקע, ככה מובא בה ויקרא רבה, שמציפורי ועד טבריה היו לו נחלאות שהוא ירש מאבא שלו. אז הוא קיבל ירושה. אבל את כל זה הוא מסר בשביל התורה. הכל הוא מסר עד שהוא הגיע לעניות, כמו שהגמור בתייניס בכף, אנחנו יודעים עם רב אילפה, והם יצאו ובסוף הוא חזר, ואז הוא הפך להיות מלך, ואז הוא עוד הפעם התעשר. מלך. מן מלכי, כמו שהזכירו פה רבונון. למה אני מספר לכם את כל זה? תראו את רבי יוחנן לאיפה הוא הגיע, איזה חיים קשים היו לו. והמשפט הזה אני מסיים. הוא אמר משפט שכולנו למדנו בקידושין השנה, אני חושב שכולכם הגעתם, למד א'. רבי יוחנן, דווקא הבן אדם הזה אומר, שמי שאין לו הורים, אשרי מי שלא חמאן. אשרי מי שלא ראה את ההורים שלו, בחיים הוא לא ראה את ההורים שלו. בחיים הוא לא ראה אותם. אשריו! למה? כי הוא לא יכול לקיים כיבוד הורים כדבעי. לא יכול לקיים הורים כמו שצריך. רבי יוחנן הזה, לכאורה הוא צריך להתלונן. היה לי חיים קשים. באתי אמא, אבא, ילדים, פרנסה, הכל איבדתי בחיים. והוא אומר אשרי! איזה הסתכלות, איזה מבט אמיתי, לכן הוא צמח וגדל. איזה הסתכלות, איזה צורת חיים בריאה יש לו להסתכל בצורה חיובית על כל מה שקורה לו בחיים. ולמה הבאתי את הדבר הזה? כי אתם עכשיו מתחילים, כמו שדיברו פה, אלה מסעות, הולכים לישיבה. מגיעים לישיבה, יש קשיים בחיים. אין מציאות שאין קשיים. באנו פה לעמול, באנו פה לעבוד בעולם הזה. אין מצב שלא יהיה קושי בחיים. קושי כזה וקושי כזה, כל אחד בקשיים שלו, הפרטיים, האישיים, החברתיים, הכלליים, העולמיים. אבל כל הזמן יש קשיים בחיים. השאלה איך אנחנו מסתכלים על הקשיים, המציאות היא אחת, השאלה מה המבט שלנו על החיים. רבי יוחנן לא הסתכל על זה בתור קושי. הוא לקח את העצם, או את השן, לא משנה מה, של הבן העשירי, והוא מינף את זה. הלך לנחם אבלים, פתח ארגון חסד, ליתומים, למנף, לנחם אותם. אני איבדתי 10 ילדים, הוא אומר. ואני ממשיך להתקיים, ואני ממשיך הלאה, איבדתי פרנסה, מכרתי את הכל בשביל תורה. אני ממשיך הלאה בחיים, מתקדמים הלאה. לא נתקעים. אנחנו חיים בעולם הזה, עולם זמני, עולם הרי. מתקדמים, הלאה, תשמח. מה, יש מישהו שאיבד 10 ילדים? בודדים, בודדים, אם בכלל, כאלה שהיו אולי בשואה. אין כמעט כזה מצב. כאלה שאיבדו את כל הפרנסה, איבדו הורים. ובאמת היה לו חיים מאוד קשים, לכן מאוד התפעלתי מהדמות הזאת. והוא זה שאומר, אשרי, איזה כיף לי. למה, הם באו עליו כאילו, החיים שלך קשים. למה אתה חושב? למה אתה בא? אני נבח, אתה צריך לרחם עליי. אל תרחם עליי. תודה רבה, אני לא צריך את הרחמים שלך. אל תרחם עליי. מה שיש לי הכי טוב בעולם. איפה שאני השנה הבאה בישיבה הזאת, אל תרחמו עליי. אל תרחם גם על עצמך. זה הכי טוב. זה ההתקדמות. משם אתה יכול להתקדם הלאה והלאה. וזה הברכה שלי לכל אחד ואחד. איפה שהוא יהיה, שישמח. אני זכיתי השנה למד את כל הכיתות.
עכשיו לקראת סוף גם התקרתה שהרב ליבוביץ' זכיתי. הרב ליבוביץ' ידידי עוד לפני שהרב לנצמן הגיע לפה, והרב לנצמן אני מכיר אותו עוד מהכוילם, משהו מיוחד. באמת הרבס פה מיוחדים, וכל התלמידים מיוחדים, וכל הכיתות מיוחדות, בפרט הכיתה שלי, שהיא כנגד כולם, והמבין יבין, זה באמת כיתה מיוחדת, ולצערי לשנה הבאה אין לי כיתה כזאת מיוחדת. וכל אחד צריך לדעת שהחבר'ה האלה, כל אחד פה, כל חבורה וכל חבורה, אנחנו לא יודעים מה יהיה בסוף. יש אחד שהוא למעלה. רבי יוחנן היה קטן התלמידים של רבי יהודה הנשיא, והפך להיות גדול הדור. כמו שהזכירו פה, הרב הזכיר שיהושע לא היה הכי גדול, ובכל זאת צריכה להיות ממשיך התורה. זה לא תלוי בזה. זה תלוי כמה בן אדם ממשיך הלאה, כמה יש לו צמא, כמה הוא מתקדם, כמה הוא לא נתקע עם הקשיים שיש לו בחיים. ואין אחד שאין לו קשיים.